תוכנית חדשה מאפשרת לנשים ללמוד תורה, הלכה, גמרא, כמו גברים. בעצם בפעם הראשונה זה קורה במדרשת נשמת. שלום רויטל וורקה. שלום. את בוגרת תוכנית מעיין, תלמידה במדרשת נשמת. ושלום שירן גרינפלד, תלמידה בתוכנית יועצות הלכה במדרשה. תכף נשמע מה זה יועצת הלכה. אתן בעצם אברכיות, רויטל? אנחנו לומדות במדרשה, אנחנו לומדות תורה, כבר שנינו בשנה השלישית שלנו. זה אומר, זה פעם ראשונה שיש דבר כזה בישראל בכלל? מדרשת נשמת הוקמה כבר לפני 30 שנה, ובאמת יש עוד תוכניות מאוד בודדות שמאפשרות דבר כזה, אבל כן, אנחנו בין החלוצות בתחום, אפשר להגיד. ואיך מתייחסים לזה בעולם הדתי אורתודוקסי? אני חושבת שבמיוחד בגלל שההתמקדות ההלכתית היא דווקא בתחום טהרת המשפחה, שזה מאוד אינטימי, שזה סביב בריאות האישה ובין בני זוג, זה מאוד מובן לכולם למה זה הגיוני ונכון שאישה תוכל לפנות לאישה במקום לפנות לגבר בשביל לקבל. יש מספיק תורה לכולם, אך לא באות לקחת. זה בעצם נולד מהצורך הזה שאישה, כשהיא צריכה לעסוק בטהרת המשפחה, צריכה ללכת לרב שלא בטוח שמביא מה עובר עליה? כן. זה מקום שהרבה יותר מאפשר לאישה לגשת בצורה ישירה ולא להימנע מזה ולהתרחק. את אומרת יש תורה, יש מספיק תורה לכולם, אבל כולם מסכימים עם זה או שיש ביקורות? כמובן שיש ביקורות. אנחנו כן רואים שיותר ויותר רבנים דווקא תומכים ומעודדים, גם בעקבות סיפורים מסביב על עוד סיפורי זוועות, על רבנים שרק ניצלו את המעמד. ומבינים שיש משהו יותר גם נכון מבחינה הלכתית, כשאישה פונה לאישה, היא מתארת את הסיטואציה הרבה יותר בפירוט, הרבה יותר ממוקדת, היא מרגישה בנוח, וזה גם גורם לנשים לקיים הלכה בצורה אוהבת. ובכלל לימוד תורה, כאילו חשוב להבין שאישה היום מתפתחת בכל התחומים, כאילו בכל המקצועות, וגם בעולם התורה יש עניין לצאת מהבית. זה בדיוק זה, ואנחנו מכירים הרבה מאוד קולות של רבנים, גם מהשנים האחרונות, גם בישיבות, כל מיני הקלטות שמתפרסמות, ואותם רבנים, גברים, אומרים, אישה לא יכולה להבין את הגמרא בכלל. איך זה מתיישב? כשאומרים שאישה לא יכולה להבין, זה נראה לי מתוך קצת חוסר היכרות, כאילו בסוף, לכל אחת יש תחום אחר שמתאים לה, כמו שיש מישהי שלא מתאים לה תחום החשבון, אז המתמטיקה היא לא תלמד מתמטיקה. גם תורה, כאילו יש כל מיני תחומים ואפשר להתחבר לכל תחום, אבל מי שבנפשה גם ללמוד את הגמרא ולהיחשף אליה, בסוף זה עניין של שפה, וככל שלומדים אותה אז מקבלים את הכלים. זה מתאים לכולם. שירה את השאלה, כן. גם בפועל התוכנית הוקמה בעקבות צורך שעלה מהשטח. זה לא איזושהי סטארט-אפ שניסו להמציא, אנחנו ממש רואים שזה מוכיח את עצמו, כבר קיבלנו קרוב ל-400,000 פניות רק רשמיות, יש לנו אתר, יש לנו אתר אינטרנט בארבע שפות, טלפון שעונה בעברית, באנגלית, נשים מרגישות נוח, וככה הן יותר בעצם מקיימות הלכה. יש סיפורים מגוון רחב של נשים שאומרות, אם לא היה את היועצות הלכה, הייתי או מוותרת או סתם מחמירה, או אפילו אולי נמנעת מלהביא ילדים, ו זה טוב שיש את המעטפת הזאת, היא נצרכת. אוקיי, נולד מתוך צורך, וכמובן גם תמיד עדיף להתייעץ עם אישה בעניינים האלה. תודה רבה לשתיכן.